כאן בפסטון חדש, איך לשחק כאן במשחק איי-קיו, כאילו איי-קיו אחד כל שנייה, שתבינו איי-קיו זה הרבה חוכמה, איי-קיו זה חוכמה. רגע, אור, ואני חזרתי לסרטונים. כן, נכון, אור לא עושה איתנו סרטונים. הרבה. אחרי הרבה מאוד זמן. מה אני רואה, מה זה, למה יש להם את הראש הענקיסטי הזה? מה זה, רגע, אור, מה זה, יש כאילו אנשים עם ראש ענקיסטי, אתה לא מבין. איך אנחנו דבר ראשון מתחילים? לא יודע. הנה. מה, אפשר להשיג כאן בחינם זה? אני פשוט משיג כאן הרבה כתרים בחינם. איך? יש על ההתחלה פשוט כתרים. מה? הנה, עכשיו נקבל 2. הפסקתי כסף. נו, מה הבעיה? פשוט אני כל שניה הולך על זה. רגע, אבל כמה איי-קיו אני חייב כדי לעבור את זה? או... לא יודע איך זה קצת משחק משעמם. קצת נראה משחק משעמם, מה אכפת לך? סטארט דולס. אוקיי, אני אשתמש עם אוטוקליקר, כאילו משהו קצת פחות מהיר מאוטוקליקר, אבל גם מהיר. חייבים 500 איי-קיו, כמה איי-קיו יש לכם? עוד שנייה 500. כמה יש לך? לי יש 400 ומשהו. מה? ליאור, תשחקת במשחק הזה? לא. אז איך קיבלת... אל תגידו לי שעשיתם את זה. מה? לא, אני עשיתי כאילו אני עושה. מה? וואלה. אבל אם עושים כאילו אנחנו יוצאים, אנחנו מקבלים משהו... רגע. שיקויים. עכשיו אנחנו מקבלים 15. יאללה, עכשיו אפשר לנצח את הבייבי. מה? אפשר פשוט לעבור? אני פשוט נלחם נגד בייבי. איך לתינוק יש 500 איי-קיו? לא הבנתי. זה לא באמת הגיוני. איך לבן אדם רגיל יש 3,000 איי-קיו? 3,000. לא, אין לנו אפילו איי-קיו אחד. תגיד, שם רשום לבן אדם רגיל יש 3,000 איי-קיו. לבן אדם... מה? איפה רשום? לא, זה לא באמת במציאות. 3,000 איי-קיו זה מטורף. שלא תבין. אתה לא מבין איזה טוב זה. לא, לקחתי את הקצר. אני גם. כמה כתרים אני חייב כדי לעשות עוד אחד? תראי לך נופים שיש לי 130 כתרים. אומייגאד. רגע, הנה. יש לי 1,000 ויאצי. יש לי 1,000 היה לי פייקים. כאן משהו שהייתי אמור לעשות. הרגשתי כמו קי בפה. כן, ובחר. יש, עברתי את הילד עם 3,000 איי-קיו. איך אתה מוציא כזה הרבה איי-קיו? לא, יש לי אוטוקליקר לעכבר. ועכשיו אני על 1,700 ולא יודע מה. אני על כמעט 3,000. 1,800. יש לי 134 גביעים. מלכים. עכשיו אני מקבל, למה 5 איי-קיו על לי יש 2,000 איי-קיו, אף אחד לא יכול עליי. אני 4,000 איי-קיו. יש לך אוטוקליקר. אני לא משתמש עכשיו עם אוטוקליקר אם לא הבנת. איך עברת את זה? קל. אתה רק חייב לנצח אותו. לי יש אוטוקליקר לעכבר, אז אין לכם. מה? בזמן הזה שאתם עושים את זה... רגע, אני יכול... יש ריבר פי... לא, מה? ריבר זה לבל... אוקיי, אני רוצה לשבת... זה פשוט... אומייגאד, זה אחד המהירים. כן, נכון. ליאור, בוא למקום שאנחנו בו, זה מעלה לך איי-קיו במהירות מטורפת. מה? אני רוצה לעשות בטלוויזיה, אבל זה פשוט ירעיש כאן. ומה שכן, עומרי לא אוהב שאני מרעיש לו באוזניים, כאן. יסתכלו את הראש הענקיסטי שיש לי. יש לי ראש ענקיסטי. תסתכלו את הראש שלי, הראש הסרט. כן.
כדי להשיג ראש ענקיסטי אתה חייב לעשות הרבה מה? IQ. מה עכשיו רוב, אני- אני רק לא רוצה IQ, זה כלום. אני עובר כאן את המישהו של ה-20,000, אני 25,600. אני עובר עכשיו את ה-3,000 IQ. ליאור, אני עכשיו אני- עובר את ה-20,000 IQ. עברתי. בוא. אפילו בוא, ליאור בוא. ליאור בוא. אני מחכה לך בוא. רגע, זה שזה... בלם. טין. איך מנצחים אותו בחלק השיעור? איך אתה שתים? ניצחתי. ליאור, תסתכל מי עובר כאן, תסתכל מי עובר. מה אני רואה? מה זה אורג'סטים? אני אקבל כפול גביעים. כפול 2 אני חושב, רגע. אני לא יכולה לבדוק. בוא נראה כפול כמה גביעים אני מקבל. איך עושים פה ריברטי? מה זה אמיתי? איך עושים ריברטי? ריבר, ליאור, שתבין, ריבר, על איזה לבל אתה? לבל של 3. איך לחכות כאן? אתה לבל זה 3? לא מביא יותר, מה אני רואה? ליאור, אני לבל 19, חייבים להיות לבל 25. אני עוד רגע עושה ריבר. אני מוכן, אני רוצה כבר להיות, אני פשוט אהיה בטלפון. לא בטלפון, כדי לא להרגיש. כמה ווינים יש לכם? כמה ווינים יש לי? 596. לי יש 152. עשיתי ריבר. 293. עשיתי ריבר אחד. אתם לא מבינים, אני כבר 20,000 זה. זה כאילו מי שחובק במשחק הזה, זה טיפונת מוזר, אני חושבת. אתם לא מבינים כמה אני אקבל שנייה. כאילו שאלה לי כאילו כמו שעכשיו מביא עלה כאילו. מור. משחק בזה יום ולילה. אתה משחק חורש בביאלה. אתה חורש בביאלה קיבלו, וכל יום אני רואה אותך משחק. מה אתה רוצה? לא זמן שהמשיך המחשב שלי פתוח. וואי, אני אסגור אותו. וואי, מה זה? ליאור עוד פעם עברתי את ה-20,000. עוד פעם עברתי ל-20,000. למה זה כזה קל? אני אעשה כאן את ה-50. אבל טוב עברתי בן אדם. עכשיו אני אם 1.5 משעמם לכם כפול. בחיים, תתעסקו במשחק הזה. אם משעמם לכם בחיים, תתעסקו במשחק הזה. אתם לא חייבים את המילה על מי או לא, אבל אם באמת משעמם עדיף לכם, ביאלה קיבלו. לא עושים. אני מעדיף את המשחק הזה כי ביאלה קיבלו. אני יודעת שזה משחק ישראלי וזה, אבל אני גם מעדיף את המשחק הזה, לא יודע. איך זה משחק ישראלי? רגע, אני יכולה להנמיך את הראש שלי לגדול ולקטן, להכי גדול שיש לי, שזה המקס 1.80. עומרי, הסתכל את הראש שלי, איזה נקיסטי. אני עוד שנייה עובר את ה-80,000. ליאור, נכון יש את ה-20,000 ואחרי זה יש 80,000, שאני עוד רגע ב-80,000. נו, 72, 73, 74, 75, 76. רגע, מה? 79? יש, הגעתי ל-81,000 אפילו. בוא איזה נראה. דברים לקנות ברובקס? מה? אני רואה. רציתי לקנות עוד איי-קיו. וואי, אומייגאד, הילד הזה רוצה לבזבז רובקס על המשחק הזה. לא יודע למה. מה אתה עומרי, רוצה? אתה לא הולך לחרוש על המשחק הזה, נכון? אתה הולך לחרוש על המשחק הזה? בגלל זה רצית לקנות? בגלל זה רצית לקנות כאן במשחק? אומייגאד, אני כמעט 1,000 גביעים אם אתם לא מבינים. למה שנקנה משהו במשחק הזה? נכון, גם כאילו אני. אני לא מעצבן. אור, אתה יודע שאני חומש במשחק שלנו? משעמם לי. במשחק שיצרנו של הפרקור? לי זה לא נותן לי להיכנס אליו, כי עשיתי בלוק למשחק הזה, כי זה בלתי אפשרי לשלוח אותו, לא משנה מה. לא משנה מה אני אעשה, זה בלתי אפשרי, אבל אם אתם רוצים שאני אעשה לכם אדיטים, אני הולך להיות עוד מעט בחוג אדיטים, שלמדו אותי איך לעשות אדיטים, ואחרי זה אני אעשה לכם גם אדיטים. וואי, ליאור, תשתיק את המיקרופון שלך קצת. נכון, ליאור, אתה לא מבין איך שומעים את זה. כן, כי שמתי על רמקול. שמתי את זה על לא, רמקול. תשתיק. אז תבין, אני שומע אותך ברמקול. אור. מה? מה זה ניצור משחק אבל קטן של מה שדיברנו? משחק קטן על מה שדיברנו? מה זה אומר? אנחנו עדיין לא נגיד להם.
כאילו אז פרגור ממש אבל כן. קטן יותר, כי עשינו פרגור ענקיסטי? לא, אתה לא יכול שדיברנו של הטיקטוק. אחרי, אני אגיד לך אחרי הסרטון. זה כמו שכן, אנחנו עובדים לבחור ל-13 ועכשיו אמרנו לשחק ב... יש. אנחנו רוצים לשחק המון גס, אני אור ונדב. אני אנסה, אבל לא בטוח שנצליח. אני לא בטוח לא, שאני אצליח להתקין במחשב. לא, אני אתחבר במונגש. ואנחנו נעשה את זה דרך המחשב, אנחנו נעשה את זה דרך רובלוקס. דרך רובלוקס. מה זה? מה זה הצ'יטים האלה? איזה צ'יטים. סתם שאלה, איך הגעת ל-1000 מה? נו. איך הגעת לכל ה-IQ שלך תוך שנייה? כן, אני משיג 1890 IQ לשנייה. אני אקבל רק אחד. 1 IQ לשנייה? כן, טוב, אני צריכה לקנות משהו, אבל אין לי מה לקנות. אני בינתיים רואה יוטיוב, אבל בשביל שאתם לא תשמעו, בשביל שזה קצת לא יפריע לכם, אז זה יהיה על השתק. מה זה? תביא לי את זה, לא יצמח. יש, אני עובר עוד אחד, יש לי 500 ומשהו אלף. יש, אני יכול גם לעשות ריבר. רגע, אני עוד רגע רק חייב לעלות כאן מה ריבר. זה? אני עוד רגע יכול לעשות כאן עוד ריבר. אני אקבל 21 כל שנייה. אוקיי. 2. כי אתה יכול לקנות ספר, ואז זה מכפיל לך את זה. מה, עד עכשיו לא ידעת את זה? לא ידעתי את זה. אני אקבל 1200, זה... אם אני... זה משחק באמת קצת משעמם. טוב, אני הלכתי לזה. אם אתם רוצים, אנחנו יכולים לשחק בחלק 2, אנחנו פחות נורא וזה, אבל אם תרצו תעשו לייק, סאב, ו... לא, כמה נגמר זמן הסרטון. זה? אפשר לנו עוד 3 דקות, אבל אנחנו סתם רוצים טוב, אז בואו. אנחנו רוצים לבזבז את הזמן על משחקים אחרים, בואו. אז יאללה, ביי. רגע, ואל תשכחו לתת לייק וסאב, ויש פה בסרטונים של המסך, יאללה ביי.